איילת ציפורים. ערב טוב לכולם. ביחד איתכם. אילו ציפורים אשר עפות מעל הים, אילו ציפורים היו דוברות כבני אדם, אלו סיפורים היו ודאי לציפורים על הארצות אשר מעבר להרים. כל חופי הפרק, כל אדמי התכלת, כל הרכסים המושלגים, כל ימי הפרק, כל השבתות והחגים. גבירותיי רבותיי, אופירה גלוסקה. אנחנו צריכים לחיות כפיים קצת יותר חזקות, כי אופירה גלוסקה נמצאת איתנו כאן הערב. אני לא מאמין לך, גיא, היא כאן איתנו ממש? כן, אז בוא נשאיר ביחד. היא באה. אופירה, חיכינו לך. אילו ציפורים אשר עפות מעל הים, אילו ציפורים היו דוברות כבני אדם, אילו מין שירים היו ודאי לציפורים. איזה קרנבל היה לכל המשוררים, כל ירק היער, כל חשכת הסער, כל חמדת הקיץ ולבבור, זו אשר הופכת לצידי שלכת של האחות הנצבות. אני יודע לשאול. מי יודע אני לא יודע לשרוק. כל חופי הפלא, כל אדמי התכלת, כל הרכסים המושלגים, כל ימי הפרק שחלפו בדרך, כל השבתות והחגים. אך הציפורים נאמנות לשתיקתן, ועם בוא הסתיו הם הבריאות במחיקה והסודות. ערב טוב, קהל נכבד, מה שלומכם? יש מצב רוח? אנחנו היום, הערב, אנחנו צריכים אתכם, כי השירים הם שירים שכולנו כאן מכירים. שירי הלהקות הצבאיות. אז בואו ניתן מחיאות כפיים, כמובן לאופירה גלוסקה. תודה רבה.